היי דושה, אז זהו, כמו שאת רואה, זה השאריות של הבית הישן. וואו, איזה מוזר להגיד את זה. כאילו, זה בכלל לא מרגיש כמו בית. כאילו, לא רק בגלל שאין פה את הדברים. זהו, פה מינו הקמצן החליט להחליף את השטיח סוף סוף. וזהו, זה הבית. נשאר עוד למכור את הארון ואת המקרר ואת הקורסאות גינה המקסימות שקנינו ביחד. ואם הם לא ימכרו, הבטחתי אותן כבר כמתנה לנויה. וזהו, את יודעת, פה נגמר הפרק, מתחילים פרק חדש. והאמת שאני יודע שאת נורא רוצה שאני אשלח לך תמונות וסרטים מהבית, אבל אני חושב שאנחנו לא נעשה את זה, שניתן לך עוד קצת להתאפק, ותראי את זה בלייב. אז זהו, בינתיים המון נשיקות, מת עלייך. מרוטשילד 68, בפעם האחרונה, כאן דותן רוזנברג, ערב טוב.